עם ישראל היה 210 שנה בגלות מצרים. מובא במדרשי חז"ל שה-86 שנים האחרונות של גלות מצרים הייתה גלות נוראה שאין כמותה. אם אנחנו רוצים להגדיר את זה בקצרה, היה 86 שנים בחינת השואה. עם ישראל היה שפל ובזוי, מדוכא ונהרג, תללו בנו. אפילו כתוב בנביא, עבדים משלו בנו. אפילו העבדים במצרים משלו בעם ישראל. כל כך בזויים ושפלים עם ישראל היה. כיצד היה התהליך של הגאולה של יציאת מצרים? זה היה ברגע שמשה רבנו הגיע למצרים. ברגע שמשה רבנו הגיע למצרים, התחיל להאיר בנשמות ישראל את החירות ואת אור הגאולה. כתוב את זה הרבה בספרים, שמכאן אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. התורה היא נצחית. כל הסיפור של גלות מצרים, יציאת מצרים, המהליכה במדבר, זה קורה כל הזמן. אנחנו לומדים מזה יסוד מאוד גדול, שכל הגאולה שלנו תלויה שהצדיק מתגלה לנו. הצדיק הוא בעצם הבחינה, הכלי, הדרך שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל. ובחינת הגילוי השכינה זה נעשה על ידי הצדיק. כדי לקבל את אורו של הצדיק, אנחנו צריכים להתחבר איתו. זה העבודה שלנו מבחינת ההתקשרות עם הצדיק. אומר רבנו אריה הקדוש בשיחה לתלמידו רבנו חיים ויטל, דע שכל ההשגות שהשגת ושעתיד אתה להשיג, זה הכל מחמת שאתה דבק בי באהבה. לומדים יסוד מאוד גדול מהשיחה של רבנו אריה הקדוש עם רבנו חיים ויטל, שמובא בספר שנקרא שער הגלגולים. על ידי האהבה לצדיק, הצדיק יכול להאיר מנשמתו אלינו, ועל ידי זה אנחנו זוכים לקבל את אור הגאולה בתוך הנפש שלנו, בתוך הלב שלנו, בתוך הפנימיות שלנו, והכל תלוי בעצם בהתחברות וההתקשרות שלנו עם הצדיק.